תחומת תקשורת בבית ספר עמל נהריה יצאה ליום לימוד ברמת אפעל שבמרכז הארץ. Girl, I'm leaving you tomorrow. תלמידים למדו רבות בנושאים מגוונים בתחום התקשורת, כגון איפור, צילום, עריכה, משחק ועוד. You see a big stone on the barrel. שנה טובה ופוריה הייתה במגמת הקולנוע והטלוויזיה. בנוסף לשידורי המגזין הבית ספרי שהחלו השנה, תלמידי המגמה הפיקו מספר רב של סרטים. סרטים אלה התחלקו לשלוש קטגוריות. שלום, חזרנו אליכם עם מגזין נוסף של בית הספר עמל נהריה. והפעם במגזין כתבות בנושאים שונים ולקט חדשות על האירועים שהתרחשו בבית הספר. אני הדס. ואני רותם. כפייה מענה. 2, 1, אקשן. אמרתי אקשן. אין. ועכשיו נעבור לכתבתו של עמרי רימון על אירועי התיאטרון בבית הספר. פעילות התיאטרון שראינו, תלמידי בית הספר עוסקים בתחומי אמנות נוספים, כמו למשל גרפיקה, מוזיקה, קולנוע וטלוויזיה. בעצם הדס, חבל על כל מילה. בואו נעבור מיד למבזק אירועי אמנות ואירועי פורים. בנות, שכחתם להיפרד. וואלה, אנחנו מקוות שנהניתם מהמגזין. נראה אתכם במגזין נוסף באמצע מאי, ועד אז, ביי. שלום צופות וצופות יקרים. היום מגזין חדש, מגזין מספר 8, ואנחנו פותחים בפינת בישול חדשה, מה נקראת פינת בישול חדשה. והיום אנחנו בפעם ראשונה נבשל ממליגה. טוב, בשביל לבשל ממליגה צריך לקחת סולת. לוקחים זה סולת, שופכים כל הסולת לסיר, מערבבים את הסולת ככה טוב טוב שיתערבב, ואחרי זה לוקחים סולת וצובעים בצבע צהוב. צבע צהוב, כן. אחרי שלוקחים צבע צהוב מערבבים את הסולת, ובזמן שאני מערבבת את הסולת אתם תראו כתבה על להקת מחול ייצוגית, מה עשה כתבה על זה שרן פרץ וטלי וייס.